נעים מאוד, אני הילה ברוך, המנהלת של איינס ישראל. אני רוצה לשתף אתכם מי אנחנו, מה אנחנו ומה אנחנו הולכים לעשות בהמשך ואיך אתם יכולים לקחת חלק בזה. אני אעשה הקדמה קצרה. איינס ישראל זה ארגון עולמי שיש לו למעלה מ-50 שלוחות, שכל שלוחה היא מדינה, וזה ארגון בעצם מחקרי לכל דבר ועניין, שלקח את אותם אנשים שהצטרפו לארגון הזה ושיתפו בחוויות שלהם, וחקר וחיפש מכנה משותף וחקר את התופעות לוואי ואת המסרים של אותם אנשים שחוו מוות קליני או חוויות רוחניות טרנספורמטיביות אחרות, ובעצם הוציא את זה החוצה. למעשה יש בעולם כבר כמה מדינות שמלמדות NDE, Near Death Experience, כתואר לכל דבר ועניין. ואני מקווה שנצליח במדינה שלנו גם כן להוציא את המידע הזה ולתת אותו בצורה הכי מדויקת ונכונה. ולכן אנחנו מתחילים בהתחלה ככה במתכונת מאוד מצומצמת, רק בעצם אנשים שחוו מוות קליני מאומת, בין אם זה מסמכים רפואיים או דרך הרופא, שיכול לאמת את זה, או מצב של קריסת מערכות כזאת שלא הגיוני שבן אדם יחזור ממנה בחיים. ומהמקום הזה אחר כך אנחנו נמשיך ונרחיב את זה לחוויות רוחניות נוספות, אבל מאחר ואנחנו בשלבי הקמה וגם מתאימים את עצמנו למטה הכללי, זה השלב הראשון שלנו. מה שאנחנו הולכים לעשות בהמשך, אנחנו הולכים לעשות כנסים ופאנלים של אנשים שחוו מוות קליני, וכשכל פאנל או כנס יהיה עם שאלה מסוימת שנדון עליה, ואנחנו בעצם נשתף ונוציא את המידע הזה החוצה. כמובן שבעזרת השם אנחנו גם נזמין לכאן חוקרים ואנשים בעלי שם מהעולם שהם קשורים לארגון איינס והם בעצמם חוקרים, וזה ממש על קצה המזלג. דבר נוסף, אנחנו נפעל בצורה גם של שלוחות נוספות בתוך הארגון. הארגון, המטרה שלו בעצם לאסוף עדויות ולהנגיש אותם החוצה דרך סרטונים שאנחנו נוציא ולתת את המידע הזה לכם. אבל בנוסף לזה יש לנו קבוצה שהיא קבוצה פרטית רק לאנשים שחוו מוות קליני. שם אנחנו בעצם נותנים תמיכה ואנחנו עוזרים אותם אנשים בתהליך של עיבוד של החוויה ואינטגרציה. אינטגרציה הכוונה לשילוב החוויה בחיים הארציים עצמם, שזה דבר לא פשוט בכלל בלשון המעטה. אפשר לומר שלצאת מהגוף זה דבר מאוד טבעי, בדיוק כמו להיוולד, אבל לחזור לפה כשזוכרים כשיצאתי, זה כבר סיפור אחר לגמרי. אז אנחנו רוצים לעזור לכל אותם אנשים כדי לעשות להם, איך אפשר לומר, השתלבות חלקה, אם אפשר לומר, בתוך המערכת הארצית, ולהוציא את הניגון שלהם החוצה, ובהמשך אנחנו נתרחב. מה שאנחנו נעשה בנוסף בארגון שלנו, זה אנחנו נפתח שלוחה שנקרא לה שלוחת גבריאל, של ליווי רוחני לחולים סופניים, אף על פי שאין שום דבר סופני, החולי הוא בהחלט סופני, ונעביר הכשרות והדרכה לכל מי שבעצם רוצה לקחת חלק בדבר הקדוש הזה, של אנשים שהם נמצאים במעבר בין העולמות, ולעזור להם לעשות את ההשלמה ולצאת מפה נכון. ובנוסף גם כן שלוחה מחקרית ושלוחה של חסד שקוראים לה קשרי חמלה, שזה בראשותה של יעל יצחקי. קשרי חמלה אני נותן אותי, שזה ללכת לאנשים מבוגרים, בודדים, לתת להם פשוט את עצמנו, איזה דבר יותר קדוש ופנימי יש יותר מלתת את הלב שלנו. זה לא חיצוני. אז אנחנו נפעל בכמה חזיתות, אבל כרגע אנחנו ממש בשלבים הראשונים של לאסוף את כל אותן עדויות ולהנגיש אותם לכם. אז אם אתם שומעים על אנשים שחוו את החוויה הזאת, בבקשה תפנו אותם אלינו, אפילו לפייסבוק הפרטי שלי,
שידברו איתי. אני יודעת שזה לא פשוט לדבר על החוויה, אבל לדבר על זה, זה חלק מתהליך האינטגרציה והעיבוד של אותה חוויה. הם לא חייבים להיחשף, אז אתם יכולים להפנות אותם אלינו, ואנחנו נמשיך בדרך שלנו להעלות לכם תכנים, ובעזרת השם עדויות נוספות, בין אם זה בערוץ יוטיוב, ובין אם זה באתר שכרגע בהקמה. אז לבינתיים, אני אאחל לכולנו חג שבועות שמח, ושנזכה לקבל את התורה שהיא בעצם אהבה, אהבת הזולת, כאילו זה אנחנו ממש, כאיש אחד, בלב אחד. חג שבועות שמח לכל עם ישראל.